אוקיי, אז נדבר פה על כתובות חדשות בשפלת יהודה. והסיפור מתחיל עם חיר בית קייפה. בשנת 2007 התחלנו לחפור באתר, ויש לנו פה עיר עם שני שערים, רחבות שער, יש פה חומת סוגרים, בתים שצמודים לחומה, בראש האתר יש מבנה מרכזי. ומה שמעניין, כבר בעונה השנייה ב-2008, בבניין השני משמאל לשער העיר מצאנו כתובת. ואחרי כמה שנים יש לנו את השער השני, ובבניין השני משמאל לשער מצאנו כתובת. אז יש פה דגם, כל מי שחופר עיר מקראית שימצא את השער, שיחפור את הבית השני מצד שמאל, והוא ימצא כתובת, אני מבטיח לכם, זה כבר קרה פעמיים. ולאחרונה שפרסמתי מאמר על הכתובות באיזה כתב עת לא כל כך ידוע, במעבה ההר, וציינתי את הציון הזה, והביקורת של הקוראים היו 3 דפים נגד הבית השני, אז הורדתי את זה. אז זה נהיה סוד, אף אחד עכשיו לא יודע שבשביל למצוא כתובת צריך לחפור את הבית השני משמאל העיר. אני לא יודע למה חמת הקורא נפלה דווקא על הנקודה הזאת, אבל זה באמת היה מאוד מוזר. בסך הכל ציינתי עובדה, זה לא תיאוריה, זאת עובדה. והתאריך של העיר הזאת על סמך 30 תאריכי פחמן 14 הוא יוצא בין 1020 ל-980, אבל אם קצת משחקים אז נניח בין 1000 ל-970. זה פחות או יותר משך הקיום של העיר, וכל מה שנתגלה בתוכה, עם הכתובות, עם העצמות בעלי חיים, עם הקרמיקה, עם הכלי אבן, עם הכלי נשק, עם המתכות, עם החרפושיות, עם החותמות, החפצי פולחן, הכל נופל ברבע הראשון של המאה העשירית לפני הספירה. וכאמור בעיר נחשפו 2 כתובות. אתם רואים פה את המיקום שלהם בבית השני משמאל לשער. אני אתחיל דווקא בכתובת השנייה כי היא יותר פשוטה וברורה. גלתה פה בפינה של החדר. הנה אתם רואים פה את החדר הזה ועוד פעם את החדר הזה, וזה ממש אותיות בודדות. הקנקן הזה כאילו מישהו לקח את הכתובת ועם אבן טק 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 שבר כל אות ל2 חתיכות. זה ממש איזה נראה כאילו, אני לא חושב שעשו את זה, אבל זה באמת נראה מאוד מאוד שבור. ולהבדיל, במרחק 0.5 מטר היה קנקן שלם. בכלל ממש תמים, אבל בלי כתובת. ואתם יכולים לראות באמת, כבר בזמן החפירה גילו את האותיות. בכל מקרה אנחנו עשינו ניפוי מלא לכל האתר כשחפרנו אותו, כי אני באתי מרקע פרה-היסטורי שמנפים את הכל. והעבודה נמשכה כמה חודשים, כמעט 8 חודשים, למצוא את כל החתיכות האלה. הנה אתם רואים, מהחדר הזה היו יותר מ10,000 חרסים, ולפעמים, אני פעם מצאתי איזה שבר שהיה פחות מסנטימטר על סנטימטר, אבל הוא חיבר 2 חלקים של הכתובת. צד ימין וצד שמאל התחברו, הודות לשבר קטנצ'יק. כך שממש אל תזלזלו באף שבר. והנה הקנקן אחרי שכל החלקים שלו נמצאו, ואתם רואים הרבה מאוד חלונות, שאותם אחר כך גיבסו. אבל כבר פה אפשר לראות את הכתובת על גבי הקנקן. ומה שכתוב פה, יש את האות הראשונה שלא ברור מהי, לא, את המילה הראשונה, תכף נראה בהגדלה, היא שבורה או לא שבורה, חסרים שם 2 חרסים, למזל הרע, ואחר כך יש לנו את השם ישבעל בן בדה. הנה ציור, כבר הזכירו את עדה ירדני, זיכרונה לברכה, שבאמת הייתה לה יד עין מדהימה ויד מדהימה, והייתה בן אדם מדהים, ובאמת חבל שהיא נפטרה בגיל צעיר יחסית. אז זאת המילה הראשונה, אתם רואים 3 קווים מקבילים, שאם זה אות אחת אז אולי כף, או זה כבר חלק מ2 אותיות. אחר כך יש לנו פה, אני מדבר כאן, כן, על 3 הקווים האלה, זה יכול להיות כף, או שזה חלק מאות אחת, והסימן הזה יכול להתחבר פה לסימן פה, ואולי זה למד, הדברים האלה לא ברורים ב100%, או אי אפשר לדעת. פה יש שבר נוסף, אתם רואים, זה או קוף או רש, ופה יש 2 קווים מקבילים, ניצבים, וכנראה שזה תף. זה מאוד הגיוני. טוב, זה מאוד הגיוני. אוקיי, אז זה מאוד הגיוני שיש פה תף בסוף, ואולי זה חלקת או כברת או כפרת. יש אפשרויות שונות להשלמת המילה החסרה. לאחר מכן יש פה קו ישר שמפריד בין מילה למילה. אתם רואים את הקו הזה? הוא מפריד, ויש פה עוד קו נוסף. זאת אומרת, יש פה בכתובת הפרדה מאוד יפה בין המילים. הנה, זה השחזור של עדה ירדני, כפרת. המילה השנייה, ישבעל. אם מישהו דיבר איתי על השין, אז הנה שין.
א', ש', ב', ע' ול'. יש פה את השם אשבל, אני ארחיב עליו את הדיבור בהמשך. והמילה בן, עוד פעם זה שבור קצת, אבל אתם רואים פה הקו המפריד והקו המפריד. אני עומד, סליחה, פה. הקו המפריד והקו המפריד, כן, אז זה ב' ונון, בן, וזה ידוע בכל הכתובות, כן, X בן Y, והשם של האב הוא בדה, בית דיין עין. הכתובת פורסמה במסיבת עיתונאים, ואפילו הזמנו לראש הממשלה להראות לו את הקנקן, וזו הייתה הזדמנות מצוינת, כי בדיוק כמה שבועות לאחר מכן הייתה צריכה להיות ועדה עליונה של משרד הפנים, שדנה בעתיד של חיר בית קייפה, והם יהפכו אותה לשמורת טבע ולגן לאומי, או שיבנו את בית שמש עד 40 מטר מהגדר. ובאותה הזדמנות אני דיברתי איתו עם ראש הממשלה גם על העניין של שימור של קייפה, והפלא ופלא 3 ימים לפני הוועדה, זה היה כבר ערעור שלישי, הוועדה העליונה, העורך דין של עיריית בית שמש משך את הערעור, וככה נסללה הדרך להפיכת חיר בית קייפה ו5,000 דונם מסביב לפארק לאומי, לגן לאומי, ואולי זה בזכות אשבל. עכשיו זה נורא כיף לפנטז מה היה קורה אילו, נכון? אז תתארו לכם שבמקום אשבל בן בדה היה כתוב אשבל בן שאול. כמו שאתם זוכרים, אחרי הקרב בגלבוע, אשבל בן שאול מולך במשך 2 אז אם היה כתוב אשבל בן שאול, אז אנחנו פה היינו מדברים על קנקן מלכותי, נכון? אולי זה באמת אשבל בן שאול, זה יכול להיות נורא מעניין, אבל לדעתי היה הרבה יותר מעניין. אם הייתם שואלים אותי מה להחליף, את שם האב או את שם הבן אדם, אני הייתי מחליף את השם ליהונתן בן בדה. למה יהונתן? כי מרכיבים עם יאו כמו חזקיהו, ישעיהו, מתי מתחילים בממצא האפיגרפי שמות עם המרכיב יאו? רק מהמאה השמינית. ואם היה לנו יהונתן בכתובת מהמאה העשירית, זה היה הרבה יותר מדהים מה ששאול בתור האב. כי יש פה את כל עניין של התפתחות האמונה הישראלית, וממתי יאו נהיה באמת אל מרכזי, שגם נכנס לרפרטואר של השמות. אבל הכל אילו. עכשיו השאלה, מה חשיבות הכתובת בקונטקסט של המחקר המודרני? והנקודה שלא היו יודעות בכלל כתובות במאה העשירית באזור יהודה, לפני חפירות חיר בית קייפה. ומפה חלק מכל הגישות המינימליסטיות שאת התנ"ך כתבו רק בתקופה ההלניסטית או הפרסית או בשלהי בית ראשון, כי לא ידעו לקרוא ולכתוב ולא הייתה אפשרות לשמר ידע היסטורי מדור לדור. וברגע שיש לנו כתובות, התמונה הזאת היא בעצם נימוק מרכזי פה מתמוטט ונעלם. התיאוריות המינימליסטיות לא מתמוטטות, אבל הנימוקים שלהם, שעליהם הם התבססו, כבר לא קיימים בעצם. וזה בעצם מין מצב של תיאוריה מרחפת בלי שורשים יותר. עכשיו האוסטרקון, שהוא הכתובת היותר מפורסמת אולי, הוא כבר נתגלה בשנת 2008. האמת שאף אחד לא יודע מה כתוב פה, ולכן כבר כתבו עליו 20 מאמרים מדעיים שונים. זה מתחיל פה, קודם כל צריך לדבר על מה קורה פה. זה שבר שנתנו לו את הצורה הזאת המלבנית, פחות או יותר, ואתם רואים את הקווים, קו מפריד, קו מפריד, קו מפריד, קו מפריד. זאת אומרת, יצרו פה שורות, ואיך לקרוא אותו? בכתובות האלה אפשר לקרוא מימין לשמאל, משמאל לימין, אפשר גם בשיטה של בוסטרופדון, זאת אומרת שורה אחת משמאל לימין, שורה שנייה מימין לשמאל, ואפשר גם להפוך אותו ולקרוא אותו מלמעלה למטה. והאפיגרף שלנו שפענח את הכתובת, חגי משגב, הוא בדק את כל האפשרויות, כן, ככה וככה וככה, ובסוף מה שיצא הכי בעל משמעות, שגם לא מספק, אבל זה הכי טוב, זה בצורה כזאת, שזה למעלה, זה למטה. למה זה למטה? כי אתם רואים שזה ריק, ולא הגיוני שיתחילו לכתוב באוסטרקון מהאמצע. לכן זה מקובל, והאמת שמכל ה-20 מאמרים שנכתבו עד היום על הכתובת, אף אחד לא הציע להפוך אותה. למרות שאני מצפה שיום אחד יבוא איזה גאון, יהפוך את הכתובת ופתאום כל הבעיות ייפתרו. יכול להיות שזה עוד יקרה. אוקיי, אז יש פה א', אתם רואים את האלף פה על הצד, יש פה א', אני כל כך קרוב שאני לא רואה אותה, הנה יש פה א' שעומדת, ויש פה א' על הקצה. ואם אתם מסתכלים בעצם על גבולות ועל מרחבים ועל שפה, אתם רואים פה שלב כל כך ראשוני בהתפתחות האלף ב' שעדיין אין סטנדרטיזציה, ואפשר לכתוב את האלף בשלוש צורות שונות. אין העמדה מחייבת. רק כ-50 שנה מאוחר יותר, באמצע המאה העשירית, יש לנו את הכתובות מגבל,
שבהם כבר נכנס גם סטנדרטיזציה. נכנסת סטנדרטיזציה שפירושה כותבים תמיד מימין לשמאל, האותיות הן 22 מתקבעות, וגם צורת המנח האותיות נהיה קבוע. אבל בשלב הזה זה עדיין כתב שהוא בעצם חופשי ללא מגבלות. לפי הקריאה של חגי משגב זה מתחיל באל תעש, ואחר כך יש את המילה כאלה ואחרים, אחר כך המילה שפט, עוד פעם שפט, למעלה גם יש את המילה מלך, ואיך מחברים את הכל ביחד אנחנו לא ניכנס לזה. אבל המילה תעש היא מאוד חשובה לפי האינטרפרטציה של חגי משגב, כי השורש עשה הוא רק בעברית. אם זה היה בכנענית, זה היה צריך להיות פעל, אל תפעל. אוקיי? ובגלל שכתוב אל תעש, זו עברית. מכאן שזה הכתובת העברית הקדומה בעולם. אוקיי, אז יש אנשים שלא מסכימים. בכלל תראו לי שני ארכיאולוגים שמסכימים על משהו. אז אם זה לא כתובת העברית הקדומה בעולם, אז מה זה כן? זה הכתובת הכנענית האחרונה בעולם, נכון? זה בעצם יהיה המצב, כי הכתובות הכנעניות שמתחילות בסרבית אל-חדם לפני 118, גם על זה יש ויכוחים, 117, 116 לפני הספירה, בואו נגיד הם הכתובות הראשונות, ואחר כך יש לנו קצת מלכיש כתובות, מהמאה ה-12, אני בעצמי מצאתי בחפירות בלכיש עוד כתובת פרוטו-כנענית או כתובת כנענית, ויש פה איזה מסורת. אבל מה באמת יודעים על השפה הכנענית? אין לנו באמת טקסטים משמעותיים באזור שלנו בכנענית, מילים בודדות פה ושם. בתעודות אל-אמרנה יש לנו שהן כתובות באכדית, יש קצת מילים, מונחים כנעניים שהם מובאים בשפה האכדית, אז הם כבר שאלו אותם לשפה נוספת. ויש לנו את אוגרית בצפון, שבה באמת יש כתובות מאוד עשירות, אבל זה כבר כנענית צפונית, זה יכול להיות דיאלקט אחר. כך שמי שבא ואומר, הכתובת הזאת היא לא עברית, היא כנענית, אז אין לו בעצם שום דבר כנעני להשוות אליו. כן, אז גם העניין שאומרים שזה אולי כנעני, בעצם על מה זה נשען, זה לא נשען על כלום. אבל זה גם ספקולציה. אני לא יודע אם זה עברית או כנענית. מבחינתי זאת השפה שדיברו וכתבו בחיר בית קייפה בתחילת המאה העשירית. ופה מדברים על אבולוציה של שפות, ועל קצה ועל התפתחות. אז מה בעצם קורה? מה קורה כל האלף השני לפני הספירה? יש לנו יחידה תרבות כנענית פחות או יותר שהיא מאורגנת כערי מדינה. אנחנו מכירים את זה מתעודות אל-אמרנה. ויש לנו כל עיר ששולטת על טריטוריה של 20-30 קילומטרים עם כמה כפרים מסביב. אוקיי? וזה מרחב אדיר בכל השטח. מה קורה שמסתכלים על אותו אזור, נניח במאה השמינית לפני הספירה? אנחנו רואים מדינות טריטוריאליות. יש את יהודה, יש את ישראל, יש את הפיניקים, יש את המואבים, עמונים, מואבים וכיוצא בזה. וכל יחידה אתנית כזאת היא מתחילה לגבש לעצמה זהות. מה הזהות? שפה קצת אחרת, כתב קצת אחר ואל מקומי אחר. יש את יאו, יש את כמוש וכן הלאה וכן הלאה. כל מדינה כזאת היא בעצם יוצרת לה זהות לאומית על ידי דת חדשה, אל חדש וכתובת וכתב ושפה. ואנחנו בדיוק בפיצול, כן, הכנענית מתחילה להתפצל. אז במאה העשירית לפני הספירה זה לדעתי אפילו חסר ערך לטעון אם זה עברית, כנענית, מואבית, עמונית. אי אפשר באמת לדעת כי זה בדיוק השלב הזה של ההתפצלות. הנה ציור טכני של האוסטרקון בידי עד הירדני, ופה אפשר לראות יותר טוב עוד פעם, אתם רואים את האלף, את האלף ואת האלף. אז אל תעש ועבוד את, שפוט, בית, א' למד מ', גרשון גליל היה לו פה הברקה נהדרת, הלוואי שהיה אפשר להוכיח שהוא צודק, הוא אומר יש פה שפוט, עבד ואלמנה, שפוט, יתום וגר. מה יכול להיות יותר טוב מזה? אבל הכתובת באמת אי אפשר יותר מדי למשוך אותה. מה שמעניין פה שהחיטוב הציע להשלים שין, ותראו מה יצא, אשם ונקם יובד מלך. ויובד מלך זה ביטוי שמופיע בתנ"ך כמה פעמים, יובד מלך מעזה, ואז יש פה איזה כללה. עוד בקושי יש להם מלך, הם כבר רוצים שהוא ילך לאיבוד. אתם רואים את אם זה באמת נכון, אז יש פה איזה טקסט עם כללה אולי, מי יודע בדיוק. יש לציין שאנחנו פרסמנו את הכתובת שלנו, ואחרי שנה, שנתיים, חבר'ה שחופרים בבית שמש, גם פרסמו כתובת. הם גילו את הכתובת כבר 8 שנים לפני קייפה, אבל לא פרסמו אותה, אבל כשאנחנו פרסמנו, זה נתן להם דחף, ופרסמו איזה כתובת שיש פה את המילה בעל. כנראה איזה שם משהו, כמו איש בעל, רק שזה לא שין, אלא אם כן זה שין, אז יהיה איש בעל אולי. אולי אותו שם מופיע גם בכתובת הזאת, לא יודע.
ואז שנה אחרי זה גם ירושלים, אלת מזר שחפרה בירושלים, מצא עוד כתובת. כל 4 כתובות הם בכתב, לא בכתב עברי פיניקי, אלא בכתב כנעני או פרוטו-כנעני. והנה לכם פתאום תוך 4-5 שנים, מ0 כתובות, יש לנו כבר 4 כתובות בארץ ישראל מהשלב הזה, ושימו לב, הם לא במגידו, והם לא בחצור, ולא בדן, והם לא בשטחים של ממלכת ישראל, הם גם לא בגבעון, או בתל נצבה, או במקומות כאלה, אלא דווקא בלב ליבה של ממלכת יהודה, בירושלים, בבית שמש ובקייפה. אנחנו בעצם רואים פה את הגרעין העירוני הקדום של ממלכת יהודה בתחילת המאה העשירית לפני הספירה. והחשיבות אם כן זה כבר לא כתובת 1 או 2, אלא 4 כתובות שמרוכזות בכל ארץ ישראל בשטח גיאוגרפי מאוד מאוד מצומצם. ואז צריך לשאול, למה בשטח הגיאוגרפי המצומצם הזה פתאום מתחילה להופיע לנו אינטנסיביות של כתיבה? ולדעתי זה קשור כמובן בהתחלה של ממלכה, ממלכת דוד ושלמה, שקמה, אמנם הם לא שלטו ממנחל מצרים ועד הפרת והחידקל, אבל הייתה להם כבר פה איזה מרכז אולי עם 3 ערים, חברון, ירושלים וקייפה, קייפה נהרסת, בונים את בית שמש, וזה הגרעין של הממלכה. אחר כך, בימי רחבעם, יש מסורת שמבצע 15 ערים למצור. אם בודקים את הטווח הגיאוגרפי, הערים האלה בכלל אפילו לא מגיעות עד באר שבע. זה קצת מחזק את השפלה, והחפירות החדשות בלכיש הוכיחו שבאמת יש עיר מבוצרת בלכיש מסוף מאה העשירית. ולאחר מכן מגיעים לבקעת באר שבע וערד, שזה כבר קורה במהלך המאה התשיעית. זאת אומרת, יש פה התפתחות אורבנית, התפתחות לאורך זמן, לא לפתע כמה ממלכה גדולה, אלא יש פה גרעין קטן שהולך ומתפשט, והכתובות בדיוק תופסות את השלב הראשוני הזה, שהם בממלכת יהודה, בגרעין ההיסטורי הראשוני. אז כאמור, יש לנו פה 4 כתובות, שכבר דיברתי, הראיתי אותם, והדגשתי את החשיבות שלהם להבנת ממלכת יהודה, וגם לרקע ההיסטורי. ופה יש כבר ויכוחים אדירים, יש את המסורת המקראית, למי שזוכר, היא מדברת על ממלכה מיוחדת ששולטת בכל השטח, ואז היא מתפצלת לישראל בצפון, יהודה בדרום, ישראל נהרסת על ידי יהודה נהרסת בתחילת מאה השישית. זאת המסורת המקראית. הגישות המינימליסטיות הראשוניות ניסו בעצם לבטל כמה שיותר. אין ממלכה מיוחדת, ממלכת ישראל מתקיימת לבד, ורק כשממלכת ישראל נהרסת, פליטים יורדים דרומה ומקימים את ממלכת יהודה. זה אם כן הניסיון המינימליסטי להציג את המינימום האפשרי. ואני חושב שהנתונים שלנו עם קייפה ועכשיו גם עם לכיש מראים לנו שממלכת יהודה מתחילה משהו קטן. אני לא יודע אם אני הכי מקסימליסט בין המינימליסטים או הכי מינימליסט בין המקסימליסטים, אבל אני חושב שזה בעצם הנתון. יש פה התחלה שהולכת ומתחזקת עם הזמן, ובכלל ממלכה זה לא דבר שקורה לפתע. יש פה עניינים של דמוגרפיה, יש פה עניינים של כלכלה, יש פה עניינים של משאבים, ולכן הממלכה מתחילה. להערכתי כל ממלכת יהודה בשלב הזה לא הייתה יותר מ5,000 אנשים, ובשיא הגודלה כשסנחריב הורס חלקים גדולים אולי היו בכל ממלכת יהודה 20,000 איש, לא יותר. אני נתתי על זה הרצאה בטקסס לפני חודשיים, ואז בא אליי מישהו ואומר לי, אבל כתוב שכשארון אלוהים הגיע לבית שמש הייתה מגפה ונהרגו 85,000 איש. אמרתי לו, אתה רואה, נשארו 5,000. אז המספרים ההיסטוריים הם בעייתיים, אבל כשלוקחים את השטח הזה, זה פחות או יותר 3 ערים, בכל עיר בערך 500, 600, 700 איש, קצת כפרים, קצת אוכלוסייה בדואית, לא מגיעים ליותר מ5,000 איש. עכשיו יש ויכוחים אדירים, מדוע חיבת קייפה היא אתר יהודאי, אז אני לא אכנס לזה פה, אבל התכנון העירוני, מנהגי האכילה, מנהל ואדמיניסטרציה, הכתובות, הפולחן, המיקום והשימוש האינטנסיבי בברזל, כל אחד מההיבטים האלה שלוקחים את חיבת קייפה ומשווים אותה נניח לאתרים פלישתיים, זה לא מתאים. משווים לאתרים בממלכת ישראל כמו בבית שאן, בתענך, במגידו, חצור וכן הלאה, זה לא מתאים. ולמה זה הכי דומה? לאתרים בערד, באר שבע, בית שמש. כן, אם בודקים את הדברים האלה אנחנו רואים פה בעצם שחיבת קייפה מבחינת התרבות החומרית היא אתר יהודאי, ולכן אני חושב שאנחנו כן קושרים אותה לממלכת יהודה. מה מכל זה אפשר להגיד על דוד ההיסטורי? זה כבר שאלות נוספות, אבל אתם רוצים לדעת פה על הקצה. אנחנו בעצם על הקצה, כן? יש לנו חברה שבטית שהופכת להיות חברה עירונית, והתהליך הזה הוא לא קורה בבת אחת, כן? לא ישר נהיים ממלכה אדירה, אלא יש פה שינוי.
אבל השינוי הזה כבר בא לידי ביטוי בחברה עירונית. ח'רבת קייפה היא מבוצרת, היא מתוכננת, לא דיברתי על התכנון עיר פה, כי זה לא שייך ישירות לכתובות, אבל יש גם תכנון עירוני מאוד מובהק. יש לנו מיקום בעמק האלה מול גת, אנחנו מדברים פה על אתר שיושב על הגבול, יש לנו מנהל עם גביית מיסים בקנקנים, והנקודה החשובה לענייננו שכבר הכתיבה מתחילה להיות נפוצה. ובוודאי כשיש ממלכה וצריך, מה זה ממלכה? ממלכה זה לא דבר אבסטרקטי. ממלכה זה דבר ששולט על שטחים, שולט על אוכלוסייה, יש גביית מיסים, יש שליחת הוראות מהמרכז לשוליים, יש קבלת דיווחים מהשוליים כלפי המרכז. הדבר הזה מצריך הרבה יותר כתיבה, ולכן 4 כתובות האלה מעידות לנו שכבר משהו מתחיל להתרחש. ויכול להיות שהכתובות היותר רסמיות היו על פפירוסים או על קלף או על דברים שלא השתמרו, אבל כבר יש לנו פה את הכתיבה, ומה שחשוב לענייננו זה המיקום הגיאוגרפי של הכתובות. תודה רבה. שאלות? נדבו אותי לשאול שאלה, אני אשמח לשאול. במחקרים שלך, למרות שזה לא שפה, אתה מדבר על הארכיטקטורה ואתה מצליח להוכיח שהמבנים של המשקופים בעיר שעריים, יפו מה שנקרא, מופיעים גם אחר כך בירושלים ומקומות אחרים. האם אתה יכול טיפה להרחיב על זה? אוקיי. לא יוריד אפילו תמונה. אנחנו לא מדברים על המשקופים בעיר, בעיר יש לנו סתם פתחים מאוד רגילים, אבל מצאנו פריט מגולף מאבן, אוקיי? גוש אבן שגילפו אותו, הוא בגודל של 35 סנטימטרים על 20, והוא חלול באמצע, זה בעצם תיבה בצורה של מבנה, ובתיבה הזאת, בחזית, יש לה גילוף מעניין שמסביב לפתח יש משקוף אחד, משקוף שני, משקוף שלישי. 3 משקופים שהם נסוגים פנימה, והם הולכים ונהיים יותר מצומצמים כלפי הפתח. ומעל הפתח למעלה, צמוד לגג, יש לנו מה שנקרא טריגליפים, שזה 3 קורות גג, רווח גדול, עוד 3 גג, עוד 3 קורות ורווח. וזה בעצם בנייה מלכותית שאופיינית במזרח התיכון, מכירים את זה האישה בחלון למשל, שנבין במאה ה-9-8, מכירים את זה בתל תעיינת במספר מבנים שהם גם מאה שמינית לפני הספירה, זה ממשיך אחר כך לקברים מלכותיים בקפריסין שמוכרים מהמאה השמינית, אפילו בפרספוליס הקברים המלכותיים של השושלת האחמנית הם בדיוק מגולפים באותו צורה של פתח עם קורות גג. זאת אומרת, יש לנו פה את ההופעה של בנייה מלכותית שאופיינית למזרח התיכון או ללבנט בתקופת הברזל. מה שמעניין שקייפה זה מופיע פעם ראשונה. דוגמאות בקפריסין, בסוריה וכן הלאה, הן מאוחרות ב-200, 300, אפילו 400 שנה. למה דווקא בקייפה מופיע פעם ראשונה אותו סגנון בנייה מלכותי? ועוד פעם זה קשור לכך שיש לנו פה הופעה של ממלכה, יש כבר אליטה מסוימת ששלטת, האליטה הזאת צריכה להדגיש את החשיבות שלה, ועל ידי כך שיש לה בנייה מלכותית. וכשבודקים באמת את התיאור המקראי של ארמון שלמה, מה כתוב שם? הצלעות אשר על העמודים, 45, 15 הטור. תחלקו 45 ל-15, תקבלו 3. הקורות גג שם הם ב-3, 3, 3. ויש שם את הביטוי שקופים 3 טורים ומחזה אל מחזה 3 פעמים. שקופים זה משקופים, והראה לכם משקופים ב3 טורים. ומה זה מחזה אל מחזה 3 פעמים? או שזה נחזה 3 פעמים ויוצר את המסגרת, או שיש פה שיבוש של ליגטורה ששתי אותיות התחברו, ואנחנו הצענו לפרק את החטא במחזה ומקבל ו' וז', או ז' וו', ואז יש לנו משקופים ב3 טורים ומזוזה אל מזוזה 3 פעמים. וזה בדיוק מה שרואים במודל של קייפה, וזה גם מופיע במודל של ארמון שלמה ובבית המקדש. עכשיו אפשר לשאול, אז מה, כתבו את התנ"ך במאה העשירית? יכול להיות שלא, המבנים האלה עמדו מאות שנים, ויכול להיות שמישהו במאה השמינית תיאר את המבנים האלה. זה לא אומר שהטקסט הוא גם מהמאה העשירית, אבל במאה העשירית כבר הייתה ידועה כזה סוג של ארכיטקטורה, כבר היה ידוע. וזו הרצאה בפני עצמה. תודה רבה. עוד 2 שאלות, בבקשה למיקרופון. שלום, תעביר ימינה, או למטה. תודה רבה, זה היה מעניין מאוד. אתה דיברת על זה שהכתיבה הפכה להיות נפוצה יותר. אתה יכול לספר לנו קצת איך יודעים שהכתיבה הופכת לנפוצה יותר? איזה סוגים של ראיות?
אוקיי, אפשר לשאול איזה כתובות ידועות במאות 11-12 באזור הזה? יש אוסטרקון אחד מאיזבצרתא שיש עליו את האלף בית, זה אפילו לא נרטיב, זה רק א' ב' ג' ד' ה', וזה מאוד מעניין, זה 3 שורות, ואפילו סדר האותיות שם הוא לא לפי האלף בית המקובל היום, זאת אומרת שגם סדר האותיות הייתה אבולוציה, וזה דבר שהוא השתנה עם הזמן. ובכלל, אם מסתכלים, הכתיבה כעיקרון התחילה במסופוטמיה עם שומרית ואחר כך עם אכדית, במצרים יש את הכתב ההירוגליפי, והכנענים ב-1800 פחות או יותר לפני הספירה, איכשהו, גם יש ויכוח אם זה כנענים או מצרים, או אם זה בסרבית אל חדם, אולי כבר במצרים, כי יש את הכתובות בוואדי אל חול, זה עולם ומלואו, זה אפשר לעשות פה כינוס שלם עם 3 ימים רק על התפתחות האלף בית. וכל זה אני צריך לדחוס פה לתשובה של 2 דקות. אבל הכתובות הקדומות נניח הן ב-1800 בסרבית אל חדם. אחר כך יש לנו מלכיש, קצת כתובות, 7-8 כתובות פרוטו-כנעניות מהעיר הכנענית, בשכבה 7, ובשכבה 6 אנחנו מצאנו גם כתובת אחת, לפני כמה שנים. ואז החורבן הגדול של ערי כנען, מתחילה תקופת הברזל 1 אם תרצו, התנחלות ושופטים, חברה כפרית, וכל הידע על כתב הוא מכתובת אחת של איזבצרתא, אוקיי? ועכשיו במאה העשירית פתאום מופיעות 4 כתובות שאתם רואים פה. לכן אני אומר שיש פה עלייה באינטנסיביות של כתב. מכתובת אחת על משך 200 שנה ל4 כתובות בפרק זמן של אולי 50 שנה. זהו. רואים גם כתבי יד שונים נגיד? כתבי יד שונים. כל כתובת היא עולם ומלואו, זה אי אפשר לדבר פה על כתבי יד או דברים כאלה. אין מספיק נתונים. יש לי שאלה של הדיוט, אני לא קשור לתחום, אבל רציתי לשאול על מה שכן, על משהו שהזכרת, בקשר שבין עברית וכנענית או עברית ופיניקית או ישראלית או ההשפעה של 2 השפות האלה. האם יש איזשהו קשר, למשל מה שאנחנו כן יודעים על קדמוס שהגיע ליוון ומדברים עליו כאחד שהביא את השפה ולכן היה דמי גוד, האם אתה יכול להעיר כמה דברים בכיוון הזה על ההתפתחות דווקא מצפון? אני רוצה להביא את הציור של האוסטרקון. אוקיי, אז הזכרתי כבר את הכתב במסופוטמיה, כתב יתדות, במצרים כתב הירוגליפים שהם כתבים של סימנים, ובכל שפה יש מאות סימנים. והגאוניות של הכנענים במאה ה-18 לפני הספירה, זה היה שהם ימצאו את האלף בית. זאת אומרת שאות מבטא צליל, ויש לך, הם התחילו עם 30, זה ירד עד שיצב על 22 סימנים. והסימנים האלה אחר כך עברו ליוונית וללטינית, והמשיכו גם עד היום בעצם בשפות האירופאיות. אתם רואים את האלף, ככה זה בדיוק capital A באנגליש, באנגלית. זאת אומרת שפה בגלל שזה היה כתב שהיה בשימוש, הוא עבר והשתנה ועבר אבולוציה, כששאלו אותו לאירופה הוא לא השתנה, כי הם קיבלו משהו חיצוני. ובעצם ה-A, אתם רואים זה עד היום, זה ת', זה תטא. זה שין, זה כמו S. כשאתה מתחיל, K זה כמו כף. איפה יש? אין פה, כף זה כף יד, אבל האות K היא בעצם כמו כף יד עם האצבעות. ואפילו תחשבו על סדר האותיות, A, B, C, א', ב', ג', כף למד מ', K, L, M. זאת אומרת שהסדר הזה הוא עובר ליוונית, לטינית, לכל השפות האירופאיות, והם עוד משמרים הם הכי קרובים בעצם לכתב הפרוטו-כנעני באותיות. אבל איך זה בדיוק היה, אז במיתולוגיה מספרים על איזה אחד שעבר וכן הלאה וכן הלאה. איך זה היה באופן מעשי, אנחנו לא יודעים בדיוק. אבל ההשפעה היא בהחלט, הכתב הכנעני, זה אולי ההתראה, בואו נגיד, ובזה נסכם. מה התרומה הכי גדולה של הכנענים לתרבות העולמית? המצאת האלף בית. הם יצרו פה מנגנון של תיעוד שכל בן אדם יכול ללמוד, לקרוא ולכתוב. אם היינו צריכים לזכור מאות ואלפי סימנים, זה לא היה הולך בקלות. וזה באמת התרומה האינטלקטואלית של הכנענים שממשיכה עד היום, והם השפיעו על כל העולם. חוץ מסין ויפן וקוריאה, שיש להם את השיטות כתב שלהם, כל העולם משתמש באלף בית, וראשיתו בתרבות הכנענית. אז אל תזלזלו בכנענים. תודה רבה.